חדשות ספורט, יום רביעי 3 באוקטובר, קשר ניגרי בן 23 ברונו איבא חתם בקבוצת ביתר ירושלים, שנה שעברה שחק בקבוצת הפועל עכו, נאחל לו המון בהצלחה. היום במחזור השני בשלב הבתים של ליגת אלופות, שעה 10 בערב, שידור ספורט 5, טוטנהאם מול ברצלונה. היום גם איינדובן מול אינטר, נפולי מול ליברפול, אתלטיקו מדריד מול קלאב ברוש. אתמול צ'סקה מוסקבה ניצחה 1-0 את ריאל מדריד משער של ולצ'יץ' בדקה השנייה, שוער צ'סקה מוסקבה, אקנפב הורחק בסוף המשחק. יובנטוס ניצחה 3-0 את הקבוצה השוויצרית, יאנג בויס משלוח שער של דיבאלה. שחקן יאנג בויס מוחמד עלי קמארה הורחק, והוא שחקן הפועל רעננה לשעבר. משחקים נוספים שהיו אתמול בליגת האלופות, ביירן מינכן ואייקס נפרדו בשוויון 1-1, ומנצ'סטר יונייטד ווולנסיה נפרדו בשוויון 0-0. אתמול ירושלים הפסידה לראשון לציון 81-92. אשדוד הפסידה לבאר שבע 95-97. עד כך הספורט.